אותה חולצה, כן, גוס גוס גוס. מקווה שאתם אוהבים את הזווית החדשה, קצת את השינוי, גם קבלו משהו יפה, תראו. אתם רואים את האור הזה מאחורה? יכול להגביר. להנמך. להגביר. אולי אני אעשה ככה באמצע. ואם אני רוצה לשנות, נגיד אווירה סקסית, כי מישהי בא אליי. אתם, פדיקסול משתדרג, let's fucking go. זה בוחר הבאים לסרטון רדיט. זה עדיין לא נסחק, כן, הוא גם גם ברור. אם עדיין לא נכנסתם לרדיט, כנסו לרדיט. אנחנו ב-1700 members. בואו נגיע לפאקינג 2000, baby, come on, come on, get fucking. הנה הקישור פה, תשים פה את הקישור. reddit/pedixol. ויאללה, בואו נתחיל, בואו נראה מה השבוע פרסמתם. פעמים שלי מקבל הרבה upvotes, פודי לא מכניס אותו לסרטון, אבל הפעם כן נכנסת לסרטון. אז תעיף את הפאקינג מים הזה מהפנים שלי! שפדיקסול רואה אנס עם מגן ביצים. נראה לי ראיתי זה כבר. בואו נאשכרה עשיתי אותה תמונה ולא שמתי לב, באלוהים. שפדיקסול עושה תוכן אחר ומקורי, כשפדיקסול צופה בסרט גמר של בנות. זה כאילו, אני עם יד אחת, כאילו... God damn right, אחי, אבל אני עושה עם היד הזאת, אז מצטער ויעס אתכם. פדיקסול, אל תעלו תוכן של הימורים, אתם מודל לחיקוי. גם פדיקסול תשאול על השיט הביצים. אני מביא פה טיפ להצלת חיים, מה הקשר? אגב, לגבי הסרטון הימורים, הרבה אנשים התעצבנו עליי שעשיתי לפני שנתיים סרטון הימורים. לפני שנתיים עם גבי. כאילו חבר'ה, לפני שנתיים לא היה לי בולבול, נו באמת. איך אתם משווים לפני שנתיים למה שקורה פה היום? זה באמת, בגלל זה לא הגבתי על זה, זה היה הדבר הכי טיפשי. וזה שנראה לי פדרו נתפס על זה, רק מוכיח אחי את ה... עד כמה זה מביך, אתם מבינים? אבל כן, תצטרכו לנסים את הביצים, זה טיפ לחיים חברים. מתי שפודי רואה בחורה יפה. מה המתוקה, פעם לא ראית מישהי עם בוקסר מקופקב? פעם. למה אתה כל כך שקט? מה בראש שלך? אומייגאד. אוי, היום הזה שפדיקסול הכניס את המיקרופון לפה, איזה כישרון יש לבן אדם, ושהוא בא עם בוקסר ועם הזיין הקטן בצבץ. give me more. הצופים ברדיט, מימים של לנשוך לנסים את הביצים. חד משמעית, כבר חנקתם אותי, חנקתם. די, מסכנים מהאנסים, אין אנסים יותר, אין אנסים. זהו, אפשר להפסיק לדבר על זה, נגמר. הרגע הזה של אמא שלך יש יותר צפיות ממך. 103 אלף צפיות בטיק טוק? וואט? אומי גאד, אמא שלי בטיק טוק. אמא שלי טיק טוקרית, חברים, אומי גאד. אני לא יודע אם להיות שמח או לא. או דאם. מה, מי? הוא אחרס לי שיער עליו. תרווקה? איך המוח שלי עובד במבחנים? בוא נראה. הוא שם לי קיר, הוא עשה לי ריבוע, הוא חסם את הקיר, עשה לי משולש, חסם את הקיר, שם לי עיגול לבן זה. ראיתי את זה בטיקטוק, זה אשכרה התפוצץ. וואי, זה עצבן אותי, די, שחק כל כך הרבה פורטנייט. לעשות תוכן שפדיקסול צריך להשקיע בו, לדעת לצופים לעשות את התוכן, ורק להגיב עליהם. היי, חברים יוטיוברים של ריאקשן. Let's go, פדיקסול. That's my boy, איזה כישרון. פדיקסול אומר להפסיק לנקוס לנסים בביצים, מה הצופים מבינים? לעשות את המים הזה יותר חופר? להחליף מים? סקי! לכיוון לעשות את המים הזה יותר חופר, יאללה. הסרטונים של פודי, התוכן של פודי. נשמע יש לי את התוכן הכי סקסיסטי ביוטיוב. פאקינג בוקסר, בולע מיקרופונים, נוגע לבנים בציצי. איפה עוד תמצאו יוטיובר כזה, חברים, איפה? נשאר באותו הבית כל החיים, לעבור שבוע, לעבור כל שבוע דירה. עונה אשכרה, אני כל שבוע משנה סטאפ. כל בסדר, תהנו, אני קצת מגוון. מה, רק תהנו מהפנים היפות שלי? לפחות שגם הרקע יפה, you know what I'm saying? פדיקסול, בכמעט כל סרטון של סרט גמר, לא תזדיינו כבר. כי זה כל הפואנטה. יש גבר, יש אישה, תתחברו. נו באמת, הרי רואים שאתם בעניין, נו באמת. אז מה אם זה סרט? מסרט גמר זה לסרט גמירה. בואי מה אני אמרתי זה? כשהיא באה לרדת לי, שאני נזכר בשיטה של פדיקסול, אבל זה מאוחר מדי. וואי, איזה כיף זה. פדיקסול? היא הולכת לתת לי פיס בביצים עכשיו? יאללה. טבלת הידרדרות של פודי, תוכן מושקע ואיכותי, סרטי גמר, תגובות על סרטי בר מצווה. תבינו לבד מה הסרט הבא שהולך להגיב עליו. סרט של ילדים בגן חובה, תינוקות נולדים,
לא יודע. וואי, סרטי חתונות. או מיי גאד, יש לי כבר רעיון לסרט הבא. איך עושים מתיחות? איך פדיקסול עושה מתיחות? לוקחים את היד ככה. שתיים. שפודי רואה בפעם המאה מים על נשיכת ביצים עם שתי יוד, אני בודה על פרישת הודעה. זהו חברים, עוד מים על ביצים. I'm out guys. פאנטי שיט, אין לי כוח יותר, די. די, זה נמאס לי. סתם, חשבתי שיש את אותו בוקסר, מה עם אותו בוקסר? אז איבד את הפואנטה. שיחה את מי שהתרעתי, פליז אל תפתחו עליי תיק במשטרה. פודי פותח רדיט, פודי אחרי כמה זמן ברדיט מחפש משהו קשור לאנסים. ילדים, איפה יש פה מים שאין בו נשיכת ביצים? אין פה? אז אין סרטון! טורג'י, כלומר לא אשכח אותך טורג'י. פודי שוכח את טורג'י. טורג'י לא. טורג'י. רגע, מי זה טורג'י בכלל? יאללה, בוא נמשיך. די עם מימים של נשיכות ביצים, פדיקסון. I say no, הצופים. ילדים בני 8 ברדיט. פודי אמר לנשוך לאנסים בבצים, אז תעשו, אז זה. ממש בסגנון. פודי, תשים אותי בסרטון. אני. סתות הפלט! סתות הפלט! איך נלמד לשון? אף אחד, אני מדעניין את המורה שצועק עליי בתחתונים. באמת הייתם עושים את זה? באמת אנשים היו עושים את זה? אתה מעניין את המורים שלהם בתחתונים? זה קריפי ברמות, למה שאתה עשו דבר כזה? פורטנייט, מתתי אחרי שנה. אמונגס, מתתי אחרי חודשיים. פול גייז, מתתי אחרי שבועיים. מייקראפט. חבר'ס, אתם מתים? דפק? אני פה כבר 11 שנה, ואתם מתים לי מתים לי בשנה? Get the fuck out! פודי, כשמישהו ברדת מעלה פוסט שלא קשור לסרטי גמר, או לנשוך לאנשים את הביצים. That's my boy, אחי, זה מסדר לי תוכן, that's my boy. פדיק סול, כשמישהו מדבר עם בחור בסרט גמר. איזה זיה, אני... אומר לה, מה קורה? That's my boy, אחי, that's my boy. מה פה הולך להעמיס היום? פדיק סול חינך אותי, ילדה חדשה מגיעה לחוג ג'ודו, המדריך. למה הגעת לגן הילדה? כדי להתמודד עם אנשים. אני פשוט אצלחי להם את הביצים, לא באמת. שזה את באה לג'ודו, זה לא יעזור לך. צפי בפדיקסול! פדיקסול, סרטון פורטנייט כי ביקשו קצת גיימי. לאמת שלא יצא לי לצלם משהו אחר, אז פשוט צילה בלי פורטנייט, עוד. זה סבבה, זה כיף, זה סביר. די, שחק כל כך הרבה פורטנייט! כאילו... רונן התסל. כן, זה בדיוק מה שדמיינתי בראש. ראפרים ב-2021. רונן התסל. הפעלת בחיילה. אסור לשקר את זה, פודי, אני עושה תוכן מושקע. רמת המינות, זה לא איקי. זה מהגילוח. זה מגעתם גילוח. על מה אתם מדברים? שפליקסול אומר שיש לו זין ענק, הזין הענק שלו בתשובה. יו, איזה חמוס, קוי, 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 איך, נגעתי לעצמי בזיין עכשיו? מה הבא, רואים? אם אתם רואים איש כזה ברחוב, תשכחו לו את הזו. אני לא אצא לרחוב יותר, אתה סתום? נתחילו לנשוך אותי. פדיקסון, סרטי גמר, הצופים. פדיקסון, סרטוני גיימינג, הצופים. קט, שיטה, תופיר. Get the fuck out, אני לא רוצה לראות אחרה הזה. תביא לי סרטי גמר! בערך כל יוטיובר כשעושים לו סטרים סנייפ. אל תיגע בי, אני מפורסם. Don't touch me, motherfucker, get the fuck out. תשים את התמונה הזאת כל פעם שיש קאט. לא. תמצאו את האוהב את ההבדלים, ג'וני סינס, פדיקסון. לא יש זין גדול, ולי אין. מה זה, זה כזה קשה? לא יש ככה אחת, לי אין ככה אחת. זין הרבה בנות. או טיפ זיינים, אתם מבינים? יש פה הרבה הבדלים, אחי. פודי, מה דעתך? אני מנסה להשתפר. שלום, ברוכים, בוא נראה. אני עובר לסוף, שלום. לאט לאט, אחי. לאט לאט, אני אתן לך אפ-ווט על ההשקעה, מעריך את זה מאוד. אני אחרי ששמעתי מישהו בבית, בבית ספר אומר את המילים סרט גמר. אמרתם סרט גמר ולא קראתם לי? יאללה, כנסו לערוץ של פודי, יאי, איזה
קיי, בוא נצפה את זה ביחד איתו, כי הוא חרמן מגיל שמדבר רק על בולבולים וזיונים. אז בוא נצפה בו. איתן ופדי. וואי, כמה סרטונים הרסתי בגלל זה. נשמע שזה קרה. מיקרופון, אתה הכוכב שלנו. טוב, אני נראה לי, אעשה את זה, אעצור את זה פה. לייק, תפעילו פעמון, תעשו סובסקרייב, אם עדיין לא עשיתם זה בחינם וזה עוזר לי המון. שימו קוד PODI בחנות, אם אתם רוצים לעזור לי בחינם, קוד פודי בחנות של הפורטנייט. וזהו, אנחנו נתראה בסרטון הבא. תחוצה גקס, קסקי. ותצטרפו לרדיט. אנחנו עוד שנייה ב-2000.